רבה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום דוריני, המאמנת שלי, מארחת אותי כאן בבית המהמם שלה. לא, מאמי, זאת את שמארחת אותי בערוץ שלה. לא, את מארחת אותי. טוב, אז היום, מה הולכים לעשות היום? מאמי? אנחנו הולכות להכין את הלהיט שכבש את הרשת בתקופה האחרונה, בחורף הזה. אז היום אנחנו הולכות להכין שוקולד בומב. לא, אני מצפה ומקווה וחפצה. בואי נסביר להם קודם כל מה זה שוקולד בומב. לא, תראי שנייה, תוריד לי את החג שבריחה אם תרצי. אני רוצה שכל הקהל של שירן היקר ישמע וידע. הרבה לפני שאני הייתי קונדיטורית, אני מכירה את האישה הזאתי. מי בכלל חושב? שיום אחד אני אתארח בערוץ הזה. יאללה. אני נרגשת, עוד שנייה יש לי פרפרים בבטן. וואי, עכשיו אני מתרגשת. טוב, אז כאילו אמרתי, אם כבר אנחנו עושות את הפצצות שוקולד. כן. אז נעשה אותם ככה עם טוויסט, כי אני לא חייבה בערוץ שלי שנעשה עוד פצצת שוקולד עם שוקולית וזה. נכון. אז אנחנו הולכות להכין פצצות שוקולד בטעמים. טוב, אז יאללה, אנחנו מתחילות! נתחיל ולהעמיס את השוקולד חלב? יאללה. אני השפחתי לך להעמיס. טוב, אז בזמן שדורין ממיסה לנו את השוקולד, אני רק אסביר לכם ששוקולד אנחנו ממיסים במיקרו בפולסים קצרים. 30 שניות ומערבבים. עוד 30 שניות ומערבבים עד שהשוקולד נמס. כי אם לא, הוא בעצם יישרף לכם. אנחנו הולכות להשתמש בשתי התבניות האלה, תבנית חצי עיגול מסיליקון ותבנית לבבות מסיליקון. אפשר למצוא את זה בחנויות שמתמחות באפייה ושמוכות חד פעמי. שוקולד חלב נמס, שוקולד לבן נמס, ואנחנו בעצם מתחילות למרוח בעזרת מברשת בצורה כזאת. שכבות עבות ויפות, לא לפחד שזה יהיה עבה, כי זה טעים שזה שוקולדי, שפשוט השוקולד מצפה את התבנית, אנחנו נשים את זה בקירור, ואז אנחנו נעשה עוד שכבה. טוב, אז עשינו 2-3 שכבות מכל שוקולד, כמו שאתם רואים. בין כל שכבה הכנסנו למקרר למשהו כמו 10 דקות, גם השכבה האחרונה למקרר 10 דקות, וחילצנו בקלות מהתבניות, ותראו איזה מושלם זה, גם שוקולד חלב, גם לבן, גם רובי, תראו איזה מוש, היסטרי. אז נתחיל בכדור שוקולד לבן. אנחנו נתחיל קודם כל למלא אותו. אני שמה משהו כמו חצי כפית של פודינג וניל. כן, כן. תראי לנו מה הפודינג יעשה פה שם. פודינג וניל הוא קצת יסמיך לנו את התערובת, יעשה את זה כזה מושלם. אני שמה ממש קורת כזה של קינמון טחון, וחצי כפית של קוקוס. וכמובן, הדבר המושלם הזה שיצוף לנו מעל. אני רוצה אותו מבעבע לי. מבעבע לי. את המרשמלו, ככה מלמעלה. ועכשיו, כדי שהכדור שלנו ייסגר בצורה מושלמת, אנחנו לוקחים אותו ומניחים אותו על תבנית. יש לי כאן תבנית חמה, שבעצם ממיסה לי את השוקולד, ואני סוגרת מעל. אני מסתכלת על זה בפליאן. זהו, אתם קולטים? הכדור שלי סגור, ותראו איזה מוש. טוב, אז עכשיו דורין, תראה לנו מה שמים בכדור שחיתות, כדור דורין. טוב, את מוכנה שירן? ברור. חצי כדור שוקולד חלב, נשים בפנים, נתחיל בנוטלה. קצת נוטלה? מלא נוטלה. מלא מאמי. נוסיף לזה מלא שברי אוריאו, שלנו סטייל שוקולוטלה כזה עם עוגיות אוריאו. נזגג. נזגג. מרשמלו. ונזגג. נילי מרשמלו. ואנחנו שוב לוקחים כדור. ושמים אותו על תבנית חמה בעצם, ששמנו אותה בטיפה בתנור. אפשר גם לחמם צלחת במיקרו. ונניח מעל. ואת השאריות אנחנו כזה מנגבים עם האצבע. ונעבור ללבבות שלנו, שנשים בפנים מחית פטל. מחית פטל. שאתם יכולים להכין אגב לבד בבית, פשוט לטחון פטל אפילו קפוא, שהוא מפשיר. אנחנו נשים שוקולד לבן ושברי מקופלת תות יש לנו פה, אתם יכולים לשים מה שבא לכם. תתפרעו. ושוב, ניקח את הלב, נניח אותו על המגש החם שלנו, שזה בעצם ממיס את הלב מלמעלה, ונסגור. ותראו, יש לנו כאן פצצת לב. ועכשיו אנחנו עוברות לחלק הכיפי ביותר, הקישוט. אז אנחנו מזגגות על הלבבות שוקולד רובי ורוד. ושמות סוכריות לבבות וסוכריות פנינים, וקבלו את היופי הזה. לכדור שוקולד חלב נזגג מעל שוקולד חלב מומס, ונוסיף עוגיות אוריאו, והוספנו גם פניני קראנץ' כאלה, שזה היסטרי, ולסיום, נצנת זהב. וואוי!
הכדור האחרון הוא ממש כדור שלג. אנחנו מזגגות שוקולד לבן, שמות קוקוס מעל שנראה כמו פתיתי שלג, כוכבים, סוכריות כסופות וגם נצנץ כסוף. קבלו, קבלו, קבלו את השלמות הזאת. אנחנו שמנו את הכדורים במנג'טים בסלסלה, תראו איזה מושלם זה, זה יכול להיות מתנה מהממת. ותדאם! אנחנו מכניסות, יואו, חילמת חימה לתוך החלב החם. אומייגד. טוב, ועכשיו מה שנשאר זה להמתין כמה שניות עד שזה יימס. אומייגד, איך הוא שוקע פנימה, כמו טיטניק. אומייגד, אני בשוק. וואי, זה אחד המושלמים. קבלו את המרשמלו שצפים מלמעלה. לא, אנחנו נראה לכם את זה גם מקרוב. נהניתם מהסרטון ולייקים אהבתם את הסרטון, ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ אל תשכחו ללחוץ על הפעמון ועל כפתור הסאבסקרייב, זה הזמן להירשם. ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ של דורין, אני משאירה לכם קישור בתיבת המידע, אז תיכנסו ותירשמו ויהיה גם שם סרטון שלנו ביחד. שירן, תודה רבה שירת לי בערוץ. תודה רבה שבאת להצטרף את חיילי שלי. מה זה כיף, איפה תחומה לבנתי? אני אם זה נותן, אין בעיה, אני טוב את הרובי. יו, זה פרסת שוקולד, זה לא נורמלי, טוב אחד. אומייגד. אומייגד, זה טוטי פרוטי, זה הדבר הכי טעים שטעמתי עבר. אומייגד, טעים רצח. לא, אני לא מגזימה. לא, אין לי טוב את זה. תודה רבה. אני מתעלפת. אמא. וואי, וואי. טוב, אנחנו ממשיכות פה, נתראה בסרטון הבא, חברים. באמת. ביי.